הטלוויזיה הקהילתית זה כלי הביטוי של אוכלוסייה מבוגרת, כדי גם לתת ביטוי לעצמם, וגם להחליף מידע עם קבוצות אחרות. סרט שעושים פה צריך להעביר לשם, סרט שעושים שם מעבירים מהנה, לומדים אחד על השני, משתפים במידע, משתפים בעבודה משותפת, וביום מן הימים גם בפוליטיקה. אני רואה את הציבור הזה, מיליון איש, כציבור פוליטי במדרגה ראשונה. בפוליטיקה צריכים כוח, ולמיליון אזרחים ואזרחיות בישראל יש כוח פוליטי שהגיע הזמן שהם יפעילו. אמא, פרופסטשטים, תצבינית אנצר, כמו פוסט דרומו. אנטיפוס זה מולטו אקטי, שם פרימית נגטיב. אז פתאום, אובנית הקמאונות, o aprobare că putem pune acte și să plecăm. Noi n-am mai vrut să plecăm pentru că era iarna și am pregătit totul pentru iarnă. Sapta a vrut, bă da, s-o duc și s-o înscris. Și atunci aba a spus, hai și noi să ne înscrim. Și am primit împreună pașaportul ca să plecăm în două săptămâni. Am vândut totul. Cât mult am vândut și cât mult am strâns, tare mulți bani au costat plecare. הנסיעה הייתה ברכבות, מפולטיצ'ן לגבול ההונגרי, משם לבודפסט, לווינה ולנפולי, תוך כדי שהות של כשבועיים בבתי מלון. בנפולי המתינה האונייה ארצה. שם פקטו ספטמנה, שירם סנינקם קורפורו, כי ירם ונט מרי, dar când era să se nece, ne-am răsturnat noi cu paturile dintr-o parte și din alta. Marinarii au început să scoată apa de pe punte. Punte au intrat multă apă, că vaporul se răsturna și lua pe punte multă apă. Capitanul s-a răzgândit că era un vânt mare și cât pleca mai des, azi apă mai mult a intrat. Azi și-a dat seama că să ne întoarcem, să luăm alt drum, ca să nu mai avem vântul ăsta în față ca să răstoarne vaporul. Și am ajuns cu o zi mai târziu în Haifa. I-am cu ne-o așteptat și ne-o trimis aproape de Haifa, au spus ei, în ceeași bune. אקספוזיציה, כאן הכל יקרה. הכל מתחיל ברגל שמאל.
עכשיו באה רגל ימין. הנה שתיהן, איזון, אף אחת לא תנצח. גם בפיסוק הן שוות. סוף סוף מתחיל האקשן, מתחילים לצעוד. הצעידה נמשכת ונמשכת, אבל כמה אפשר לצעוד? גם בצמרת מוכרחים לנוח. שוב הכל מתחיל, אחרת. מעייף, העורב מגביע עוף, מדגיש את היכולת, את האפסות. אז אולי נהיה פסל, הנצחה לא רעה, נכון? אוסטאופתיה עם דוד פרישר. מהי אוסטאופתיה ומה עושה אותה כה מיוחדת? אוסטאופתיה הינה שיטת אבחון וטיפול מנואלית. זוהי שיטת טיפול עדינה ומדויקת המסייעת לטיפול במגוון רחב של בעיות כאב, חוסר תנועה, שלד שריר ומחלות נוספות. האוסטאופתיה מתייחסת אל הגוף כמכלול ומעוררת את היכולת הטבעית של הגוף לרפא את עצמו. במודיעין, בסמטה קטנה היוצאת מרחוב עמק בית שאן, גיליתי כיסאות המונחים על הקיר. חזרתי עם חברתי לאור היום ופגשנו שם את מוטי פרג. הסיפור התחיל שראיתי הרבה כיסאות במודיעין זרוקות בזבל, בצדדים, בגינות, ליד פחי השפעה. החלטתי יום אחד לאסוף אותם ולחשוב על איזה רעיון למחזר אותם. הבאתי כמה כיסאות, תליתי אותם בעצים, ממש התחלתי בכיסאות הקטנים, ואז ראיתי שאני מקבל מחמאות באנשים ואמרו לי שזה נחמד. אמרתי, אז אולי נמשיך? אבל יש פה כיסאות מיוחדים שאותם קיבלתי מאנשים שביקשו ממני לשמור אותם, אמרתי להם בכיף תביאו. יש לי פה שתי כיסאות ירוקים שנמצאים שם ליד הגדר, שייכים לבת דודה שלי זכרונה לברכה שנפטרה. בעלה היה גרפיקאי, הוא צייר על הכיסאות, היא נפטרה, הילדים הביאו לי את הכיסאות. יש פה כיסא של שייח מאבו גוש, קיבלתי אותו ממישהו מאבו גוש. יש פה ארבע כיסאות ירוקים של עיני המנוחה. לתלמידים שסבלו מאוד בזום בשנה האחרונה, רציתי שיהיה להם משהו מיוחד. עשיתי ממש פינה, כיסאות של תלמידים, יש שם גם שלד במקום, יש קרוב ל-40 כיסאות. זהו, לא צריך יותר מזה כלום. טניה חברתי לתוכנית הטלוויזיה חלון לירושלים סיימה את לימודיה בבית הספר לאומנות וצילום מוסררה, באתי להתרשם. בעצם זאת תערוכת הגמר של הסטודנטים במוסררה, ואני גם מציגה פה את העבודה שלי. בעצם זה בילון שחור שמפריד בין העולם שבחוץ לעולם שבפנים שבניתי. זה נורא מרגש כי
זה סיכום של כל הלימודים. אז בעצם העבודה עוסקת את עבודת מיצב, מיצב אינטראקטיבי, שהצופה הוא חלק מהעבודה. התחומים שאני עבדתי איתם במהלך שלושת השנים האלו זה אור, עבודת אור, עבודה אנלוגית, כמו בחדר חושך, פיתוח, פילים, פוטוגרמות. וכאן בעצם לקחתי את זה למשהו קצת יותר רחב. ובנוסף, קצת התעמקתי בתחום של הצל, האדם והצל שלו. איזה קשר יש בין זה? איפה האדם פוגש את הצל שלו? בצורה הכי בסיסית, כדמות נוספת שנעמדת מולו. ותחושת הזמן, כי צל זה משהו שמתייחס לזמן, שעון שמש, כל פעם הוא משתנה, כל פעם הוא בזווית אחרת. יש גם את החלק הטכני, זהו בעצם החלק האנלוגי, האור, הצל, והחלק הדיגיטלי זה הווידאו. יש כאלו שפשוט עקבו אחרי הקרן אור, שזה גם משהו שהעין נמשכת לאור. ויש כאלו ששיחקו עם הצל בעצם בצורה הכי אינטואיטיבית. כי כמו שאנחנו רואים, הצל, החלל הוא עם חלונות וקשתות, אז הצל זז, ואפילו אם לא זזים, התחושה של האור שזז מסובב את הצל טיפה. זה כאילו, גם אם אתה סטטי לא זז, יש תנועה בצל. בימים הולכים לראות את פריחת האביב בירושלים. אנחנו על גבעת התורמוסים בצפון ירושלים. בלילות הולכים לראות את הפרחים על הבניינים ההיסטוריים והציבוריים של ירושלים. העירייה יזמה פרויקט של תאורה אומנותית חגיגית על מספר מבנים, בסך הכל 21, כולל מגדל דוד, מוזיאון ישראל, חוצות בית היוצר. ואחרי שנה שלא יצאנו מן הבית בערבים, הלכנו לראות את התאורה החגיגית על קירות המבנים בירושלים. אני גר במרחק הליכה מהפארק הלאומי. אני עושה את ההליכות שלי בפארק, וכשאני מבחין במשהו מעניין, אני מצלם.
לקראת שקיעה מגיעות לפארק קבוצות קבוצות של תוכי דררה ומתמקמות על צמרות העצים באי שבאגם. כשנהיה צפוף כולם מתרוממים למופע מרהיב. יש לי קשר חזק לפארק, וכשאני צועד כאן עולים בי זיכרונות נוסטלגיים על תקופת הנעורים. משפחתי עברה לשכונת רמת חן כשהייתי בן 11. אשתי ואני למדנו באותה כיתה, ובגיל צעיר נרקמה בינינו חברות קרובה. באותה תקופה הקימו את הפארק, ונהגנו לבוא לכאן מדי פעם ליהנות ולהתחבר אל הטבע. על הספסלים כאן רקמנו חלומות משותפים, והיום יש לנו 6 נכדים.